עכשיו הם בהזדמנות טובה, ויכולה להיות כאן בעיטה לשער, והכדור הזה היה קרוב. איזו בעיטה מצוינת. כדור עכשיו טוב למוגרבי, וזה צריך להיות 1-0, והנה 1-0 לסכנין בדקה ה-60. פירס מוגרבי עם השער. גרסיה, ניס כדור טוב, הנה הנגיחה, והנה ה-2-0 לבני סכנין. מוחמד קליבד, שוב גרסיה עם עבודה נהדרת באגף, הכנסת כדור מצוינת, ומוחמד קליבד במצבים האלה לא מחטיא. 71 דקות, 2-0 לסכנין. עכשיו עם התקפה של כפר קאסם, הכדור הזה מגיע לחי אטיאס, וזה רוביל סרסור, והנה 2-1 בדקה ה-79 בהתקפה מתפרצת עם הכנסת כדור מצוינת של חי אטיאס, ומי אם לא רוביל סרסור מעיר כאן את הקהל של כפר קאסם, וזה 2-1. אם אמרנו שהמשחק הזה גמור, אז הוא ממש לא. הוא מובא לתוך הרחבה, נגיחה, איזו צירה של אחמד צ'אבל, כמעט 2-2 דרמטי. סכנין מנצחת 2-1 את כפר קאסם ועולה לשמינית הגמר, וכפר קאסם יכולים לראות את עצמם מאוכזבים